לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. צ'רי טיגו 8 פרו. רכב פנאי קומפקטי עם 7 מושבים של היצרנית הסינית צ'רי. הוא נחשף לראשונה בשנת 2018 והגיע אלינו בנובמבר 2022. משמע, לא מזמן. אוהבים את הסרטונים שלנו ורוצים לראות עוד? ייכנסו לעמוד של אוטו ביוטיוב, יירשמו, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי להישאר מעודכנים. הטיגו פרו מבוסס על פלטפורמת T1X, אותה הוא חולק עם צ'רי טיגו 7 פרו ודגמים נוספים של היצרנית. בדומה ל-7, גם ה-8 פרו הוא וריאציה יוקרתית של ה-8 הרגיל, וזו כוללת בעיקר שינויים בעיצוב החיצוני וסביבת נהג איכותית יותר. העיצוב החיצוני מרשים למדי, יש פה רכב בעל נוכחות. אני מאוד אהבתי את הסבכה הקדמית עם איתורי הניקל ויחידות תאורת הלד. מידותיו של הטיגו 8 פרו מציבות אותו בצד הגדול של הסגמנט. קרוב מאוד לכלים כמו קודיאק ואוטלנדר. אורכו 472 סמטימטר, רוחבו 184 סמטימטר, גובהו 170 סמטימטר, ובסיס הגלגלים נמתח על פני 271 סמטימטרים. הממדים האלו מאפשרים לו להציע מקום גם בשורת מושבים שלישית, עליה עוד נרחיב בהמשך. בואו ניכנס. וואו. טוב, אם אהבתי את העיצוב החיצוני, אז כבר כשנכנסים לכאן בפנים, לתא הנוסעים, יש איזה אפקט וואו. אני מאוד אוהב את שילוב החומרים, התפירה הלבנה בחלק העליון שממשיכה גם בדלתות, גימורי האלומיניום המכילים גם תאורת אווירה, מאוד מרשים, מושבים דמויי יור בצבע קאמל והגימור השחור פסנתר בקונסולה המרכזית, צג המולטימדיה ולוח המכוונים המוקרן גדולים מאוד בגודל 12.3 אינץ', לוח המכוונים מאוד קרי וברור באיכות מעולה, מערכת המולטימדיה נשלטת במגע, בעלת מהירות תגובה מרשימה בהחלט. יש כאן אפל קארפלי אלחוטי, ותמיכה באנדרואיד אוטו ובעברית תגיע בקרוב. מצלמת 360 מעוף הציפור באיכות גבוהה, ויש פה גם משטח מגע מתחת לפתחי העברור ששולט על בקרת האקלים המפוצלת לשלושה אזורים. אגב, עוד פיצ'ר נחמד שיש כאן זה שליטה קולית וזה עובד מעולה. צ'רי, אופן דה סאנרוף. אוקיי, אופנינג. מרשים. תנוחת הישיבה טובה, ההגה מתכוונן, פנימה, החוצה, למעלה, למטה, אמנם הוא לא יוצא מספיק החוצה, אבל התחושה היא באמת טובה. המושבים מתכווננים חשמלית, יש למושב הנהג גם זיכרונות, ויש חימום וקירור למושבים. שנעבור לשורה האמצעית. טוב, השורה האמצעית מרווחת מאוד, בדרך כלל יושבים כאן ילדים, אני לא ילד, 1.80 מטר, יש כאן מקום לראש, לברכיים, גם כפות הרגליים, בנוח, הרצפה שטוחה, המושב נע על מסילה, קדימה, אחורה, וגם המשנת יכולה לזוז אחורה. קולנוע, תענוג. יש כאן שקע USB, פתחי מיזוג אוויר, משנת יד עם מקום לשתי כוסות, ואם אתם במקרה ילד שיושב כאן מאחורה ואמא יושבת קרוב מדי, פשוט תזיזו אותה מכאן. די, אורי, לדי! זה כל כך קל. ולא סיימנו. יש עוד שורה. בואו נעבור. טוב, השורה השלישית מפתיעה במיוחד. אני הייתי סקפטי, הייתי בטוח שאני לא אכנס כאן, אבל אני יושב בנוח. יש מקום לראש, יש מקום סביר לברכיים, יש כאן פתחי מיזוג עם שליטה על העוצמה ומקום לבקבוק ולסמארטפון. מבסוט. דברים נוספים שאפשר למצוא ברמת הגימור הזו, 8 רמקולים, דוושות בגימור אלומיניום ואימום אורות אוטומטי. בואו אני אעשה לכם סדר ברמות הגימור. ברמת גימור לקשרי תוכלו למצוא תאורת לד, חישוקי 18 אינץ', גג זכוכית, מפתח חכם, צג 12.3 אינץ', כיוון חשמלי למושב הנהג, מושבים, דמוי אור ושישה רמקולים, ומחירה 168,000 שקלים, לעומת הנובל שנמצאת כאן איתנו, שמחירה 180,000 שקלים. מבחינת תחסון תוכלו למצוא בדלתות מקום לבקבוקים, בקונסולה המרכזית יש מקום לטלפון, לכוסות או בקבוקים קטנים, תא תחסון די גדול עם שני שקעי USB והוא מקורר, תא כפפות ומתחת לקונסולה המרכזית משטח טעינה אלחוטי ותחסון נוסף. תא המטען, נפתח חשמלית. הנפח לא מאוד גדול כששלושת המושבים מאוכלסים, אבל זה סביר ביחס לקטגוריה. אם נקפל את השורה השלישית, נפח האחסון יהיה כבר הרבה יותר גדול, ואם נקפל את השורה האמצעית, אני כנראה ישן פה הלילה. לפני שממשיכים, רוצים לקנות רכב חדש? התקשרו עוד היום כוכבית 3262 ותקבלו ייעוץ חינם. רוצים לקבל פרטים נוספים על הצ'רי טיגו 8 פרו או על דגמים נוספים? ייכנסו לדף הדגם באתר של אוטו ותוכלו לקבל את כל הפרטים ואפילו הצעת מימון אטרקטיבית. אז אמנם התרגלנו שהרכבים הסינים שמגיעים אלינו הם חשמליים, לא הפעם.
טיגו 8 פרו מציע יחידת כוח לוגמת בנזין בנפח 1.6 ליטרים, טורבו כמובן, והספק של 186 כוחות סוס, מומנט של 28 קגם, בטווח של 2,000 עד 4,000 סלד. תיבת ההילוכים הינה אוטומטית רובוטית דו-מצמדית עם 7 יחסי העברה, הנעה קדמית. ביצועים, 0 ל-100 קמ"ש 9.1 שניות, והמהירות המרבית עומדת על 190 קמ"ש. צריכת הדלק המוצרת לפי היצרן עומדת על ליטר אחד לכל 12.3 קילומטרים. בשתי רמות הגימור תקבלו מפרט בטיחות שכולל בלימה אוטונומית, תיקון סטייה מנתיב, ניטור היקפי של שטחים מתים, בקרת שיוט אדפטיבית, והתראה בפני התנגשות חזיתית או כזאת מאחור. ברמת הגימור הגבוהה שבה אנחנו נמצאים, תקבלו גם אימום אורות אוטומטי. לסיכום, צ'רי טיגו 8 פרו, ברוך הבא לישראל. אהבתי את איך שהרכב נראה מבחוץ, הנוכחות שלו, אהבתי את פנים הרכב. באופן אישי, אני התרשמתי. אהבתם את הסקירה ואתם רוצים לראות עוד? סקירות, מבחנים נוספים? ייכנסו לעמוד של אוטו ביוטיוב, יירשמו ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי להישאר מעודכנים. ואם אתם רוצים לקנות רכב חדש, התקשרו כוכבית 3262 ותקבלו ייעוץ חינם.